אוקיי. קודם כל אנחנו ממש ממש שמחות לארח אתכן כאן, תחת המטריה של התוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בן גוריון, יש פה כל כך הרבה פרצופים מוכרים, סטודנטיות בהווה בעבר, חוקרות וחוקרים, אני חושבת שזאת זכות גדולה בשבילנו להיות בית למרחב שהוא פלורליסטי, ומחקר שמכיל ומקבל הרבה מאוד שונות, וסקרנות וביקורתיות, ומבחינתנו זה היה מאוד מאוד טבעי להגיד כן לאירוע הזה, כי אנחנו כאן לא רק כדי ללמד, אנחנו כאן גם כדי ללמוד, ואנחנו כאן כדי להקשיב לכל הידע החדש שמתרחש ומתהווה מסביבנו, וזאת אחת הדרכים הכי בסיסיות להעביר ידע חדש, גם מהשוליים, גם מהמרכז, זה פשוט להיפגש ולהקשיב. ולהקשיב ולשמוע, ואלה דברים שלפעמים לוקח שנים ארוכות עד שמבינים אותם, ויכול להיות שחלק מההרצאות שנשמע כאן, ייקח הרבה מאוד זמן עד שקבוצות שאולי חיות את הדברים האלה, ידעו עליהם, אבל אני חושבת שזה חלק מהתפקיד שלנו, לסמן איזשהו יעד, ולסמן מקומות שמהם אנחנו רוצות וצריכות ללמוד.